גדולת ימינך תתיר צרורה, קבל רינה עמך סגבנו, תרנו נורא, אנא בכוח גדולת ימינך תתיר צרורה, קבל רינה עמך סגבנו, תרנו נורא, נגיבור דור שייחודך כבבא שומרי ברחם תראה רחמי צדקתך תמיד עולה חסיד קדוש, חסיד קדוש ברוב תוכה לעדתך, יחיד גאה לעמך פני דורשי קושתך, שבתנו קבל ושמע זעקתנו, יודע תעלומות ענה ריבונו של עולם, מי שם שבליל הסדר הזה, ביום שבו אנחנו חוגגים יציאה מהעבדות לחירות, שאולי באמת, ריבונו של עולם, נזכיר למצוא את החירות האמיתית, נזכיר למצוא את החופש האמיתי. ואם ריבונו של עולם דיברת על זה שמלך זר נגס והטיל מיסים על העם שלך, האם ייתכן שאח לאח ישלוט? בעלי הון זה פרעה חדש? ריבונו של עולם, תגיד לי, האם ייתכן שהוצאת אותנו לחופש כדי שנהיה עבדים? ריבונו של עולם, האם זו עבדות מודרנית? קבל רינת עמך סגבנו, תרנו נורא. שים לב, ריבונו של עולם, לאנשים שהגיעו לפה, עשה למען ימינך, עשה למען כבודך, עשה למען כיסאך, עשה למען העם שלך. שבתנו קבל ושמע זעקתנו, יודע תעלומות. מי ייתן שבערב ליל הסדר הזה לא נקבל עוד דוח של הביטוח הלאומי של 300,000 ילדים הולכים לישון רעבים, לא נקבל דוח של הלשכה הסטטיסטית שמעל 1,000,000 אזרחים ירדו מתחת אל קו העוני. ריבונו של עולם, באנו באהבה, אין לנו טענות, באנו באלף אהבה, אלף אמונה, אלף אחדות, אלף אלוהים. חג שמח. אנחנו נתחיל לקרוא את ההגדה ונעביר אותה, וכל אחד יקרא קטע. כמה הוא אומר, לשם מה הוא אומר, שיגידו מה שהם רוצים. אנחנו הולכים בדרכי אהבה. פה אגדות, חברים. פה אגדות. אפשר גם למזוג כבר כוס, יש כוסות? כמובן, בדיוק. יש ראשון, כוסות יין לכולם. יין קודם. רק מישהו רוצה לקרוא, אנחנו לא מפריעים אף אחד. אני אתחיל. אתה תתחיל, רגע, שנייה, לא עושים ברכה ליין לפני? לא, תכף אנחנו מתחילים עם העניין. איפה חסר את הפרחה? אבל אתה רץ עם ההגדה שיש לכולנו או אתה אוהב את ההגדה האחרת? יש פה את הפרחה. ואם זה שונה, אנחנו כולנו ביחד. מאיפה מתחילים? אתה רוצה לברך על היין, אחי? שי? אתה רוצה לברך על היין? כן, אז הוא מופיע בזה הראשון. אתה רוצה שאני אברך על היין? הוא פה לפה, אבל אני רוצה אותך בבית. איפה? רגע, תראה לי.
איפה זה מופיע? שכל ההגדה הזאת תעלה לפייסבוק, כל ה... תעלה לשמיים, על הפייסבוק. מבקש לא לצלם, אני מבקש. מה יש לך נגדי כמה שנים, אה? בוא תתחיל פה במיקרופון. תן לי למזוג בכוס. איזה קידוש. אבא, תחזיק את המיקרופון. שי, היי, אתה לא עושה יום שישי בפקודה שם? לא. תכף לי יש. אתה יכול לצורף את הלירות? אוקיי, אני סובב. אני רוצה גם לקרוא לוויקטור. ויקטור! ויקטור! בוא, מעלים ניצוצות לקדושה, בוא. ויקטור! גיא, בואו כולם חבר'ה, לא חשוב, לא מקבל את האוכל בזמן, זה ממש שולי. האוכל לא מעניין. האוכל פחות, גיא. בואו, האוכל, אני רואה שאתם טורחים כל כך, זה בסדר האוכל. כולנו, אף אחד, כולם ישאירו טיפ למלצרים. גיא. כן, בואו. אנחנו רוצים את האהבה, זה הכי חשוב. איך אני אראה את הכתוב? לא, אני רואה גם בחושך. עכשיו בסדר, אדוני? יש לו איזה כמה כיפות? ויקטור, יש לו איזה כמה כיפות? מה יש לי? כמה כיפות. יש לי עוד כיפה אחת בפאוט שם. בצד. ומה איתי? אז תשים, אתה... אדון שולי. אדון שולי! חג שמח. חבר'ה, מה שיפה פה, שאנשים שלא מכירים אחד את השני הופכים להיות בהיכרות הראשונית בצד הקטן, אביטל. כמו משפחה אחת גדולה. אם כל העם הזה ידע לקדש את ערך הערבות ההדדית ואת ערך הסולידריות החברתית, אנחנו באמת נפתור את כל הבעיות החברתיות במדינה. שי, בבקשה. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, אשר בחר בנו מכל עם ורוממנו מכל לשון וקדשנו במצוותיו. ותיתן לנו אדוני אלוהינו באהבה מועדים לשמחה, חגים, את חג הפסח הזה, מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון, את יום חג המצות הזה, זמן חירותנו באהבה. מקרא קודש, זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים. ומועדי קודשך באהבה ורצון, בשמחה ובששון, הנחלתנו. ברוך אתה אדוני, מקדש ישראל והזמנים. אמן. לחיים לחיים. תנו לי כוס יין גם. אוקיי, כולם עם אגדות? כולם עם אגדות, נכון? נתחיל, ואז אנחנו עוברים שכל אחד יקריא, בסדר? אוקיי, אתם שמים לב שאני מתחיל מברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם בורא מאורה? כולם איתי ביחד? מאורה? אוקיי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מאורה האש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים. ביום השביעי לששת ימי מעשה, בין קדושת שבת לקדושת יום הבדלת את יום השביעי, יום החג המצות הזה, מששת ימי מעשה הבדלת וקידשת את עמך ישראל בקדושתך. ברוך אתה אדוני המבדיל בין קודש וחודש, שזינו צפון קרובה במוצאי שבת במידה וזה המוצאי שבת עד כל המרבה, הרי זה משובח. נתחיל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה. אמן. אמן. שותים כוס ראשון. נא. אני אשמח שנמריך לי כוס. תמזגו לו מהכוס, תביא כוס למגן. לילדים. רגע. לא יודע, יין של ילדים, אני אופנוען, זה לא יין אמיתי, נכון? הכי טוב יין של ילדים, כולנו ילדים, בבקשה. הנה יש לי, קיבלתי, שי. תדבר כולם יש להם? שלמה, שים לי פה. עמית, אתה שותה? צריך לשתות. שותים כוס ראשון, נותנים ידיים, רוחץ, לוקחים מהכרפס, רגע, הכרפס פה. טובלים מהכרפס במי מלח ומברכים. איפה יש מי מלח?
מי מלח, אז יש מי מלח. רגע. תרגישו מי מלח. תביא מי מלח מהים. די, אל תרוץ. תעביר לשם. מה שאין יש. בסדר, יש הכל יש הכל בדיוק. לוקחים את הכרפס, תעבירו לשם נותנים כרפס. במי מלח ומברכים. שים להם שעון ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי האדמה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי האדמה. אמן. אמן. מה היית אומרים מהכרפס? שי, חמיתה תעביר לנו חביתה. כן, לא. כן, כן, בסדר, קל. הגיע אליכם בסוף כרפס? כולם עברו מהכרפס? אוקיי. שי, תעשה את האפיקומן בבקשה. מה שהוא עושה שי עכשיו, יחץ. את האמצעית משלוש המצות הוא לוקח ומצפים לאפיקומן. כשנגיע להקראה, נעביר את זה לכולם להקראה. כן, שימו למה שי עושה שם. לוקח את האמצעית. ותגיד, יש פרס גדול למוצא אחר כך. אבא ספר לי איפה. סיבוב באופנוע. למוצא, שי אומר, דירה פלוס חדשות קטנה. סיבוב באופנוע מי מחביא? או סיבוב באופנוע שלי. מי יחביא? אני ארביא. את תחביא. רגע, בוא נקבל. תיק של החלל. לא, רק את האמצעית, נתתי לה רק את סיבוב האמצעית. באופנוע, את האופנוע אני נותן מתנה. תצלם אותי מצביע. לך חרד, תצלם. הם רואים? תצלם את בסדר, אף אחד לא רואה אותך. מגביהים את יאנה מסתירה הקערה אותך. כן, עם המצות ואומרים עם המצב. הנני מוכן ומזומן הנני מוכן ומזומן לקיים המצווה לקיים המצווה לספר ביציאת מצרים לספר ביציאת לשם מצרים ייחוד קדוש ברוך הוא ושכינתה לשם ייחוד קודשה בריחו ושכינתה על ידי ההוא על ידי ההוא תמיר ונעלם תמיר ונעלם בשם לשם כל ישראל. בשם כל ישראל. אוקיי, עכשיו נתחיל. מי רוצה להקריא ראשון? הלחמניה. אוקיי, ורד מתחילה לקרוא. ורד מתחילה? עומר, אותנו לא, שתינו לא להעביר לפייסבוק. גם אף אחד לא יראה אתכם בזווית הזאת. בבורכי. אוקיי, להפוך דף. מה נשתנה? מי הצעיר פה? לא, יש כוס שני לפני זה. כוס שנייה, נכון. עושים את זה כוס מהר, זה שנייה. טוב. עושים את זה מהר. שותים, אתה תגיד לי גם, כי חשוב לי קצת איפה שאני מפספס את זה. שותים כוס שנייה, חברים. לחיים, לחיים. לחיים. הרבה בריאות ואהבה. ואנחנו עוברים למה נשתנה. כוס שנייה. מה נשתנה? מי רוצה לשיר מה נשתנה? התיק שלך. שי, בוא למיקרופון. שי, בא לך לבוא למיקרופון? יאללה, שי, נו, יאללה. בוא נעשה מזה משהו. יאללה, שי. נו, קומי. שי, בראש שלך לעשות משהו יפה. בואי. קדימה. אוקיי, מה נשתנה? שי מגיעה. בואי, הנה, מי פה בספר? יש אצלו גם. ספר, בואי. רגע, חכו. רגע, ידידי יקר, הנה מגיע. שי, חדש, היא וירטואלית, היום ראיתי את הפעם ראשונה. מה נשתנה לילה זה מכל הלילות, מכל הלילות, בכל הלילות אנו מקריאים חמץ ומצה, חמץ ומצה. הלילה זה, הלילה זה כולו מצה. הלילה זה, הלילה זה כולו מצה. שבכל הלילות אנו שאור ירקות, שאור ירקות. הלילה זה, הלילה זה כולו מצה. הלילה זה, הלילה
עושה שניים. אפילו פעם אחת. אפילו פעם אחת. הלילה זה, הלילה זה, פעמים. הלילה זה, הלילה זה שתי פעמים. שבכל הלילות אנוכי ונשמיע הלילה זה, הלילה זה, כולם מסוגים. הלילה זה, הלילה זה, כולנו מסוגים. תודה, ושי. ממשיכים עם רבקה בהקראה, וכל מי שרוצה לקרוא ימשיך אחריה. עבדים היינו לפרעה במצרים ויוצאנו אדוני אלוהינו משם ביד חזקה ובזרוע נטויה, ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, הרי אנו ובנינו ובני בנינו משועבדים היינו לפרעה במצרים. ואפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו זקנים, כולנו יודעים את התורה, מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים, וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. תודה. תזכיר לי מתי הכוס השלישית שאני לא פספס את השי. לא, וצריך לאכול מהביצה הקשה, חכה רגע. אוקיי, אוכלים מהביצה הקשה. אוכלים מהביצה הקשה. ככה בכלל. תעביר להם לשם. יש לכם ביצים? ביצה קשה, בבקשה. קח ידידי. תעבירו גם כן חתיכה מהביצה. תאכל חתיכה מהביצה הקשה. קראתי בסדר? מה זה מצוין? כל הכבוד. מעשה. מי קורא מעשה? מעשה. מי רוצה מעשה ברבי אלעזר? מי רוצה לקרוא? הנה אביטל עולה, מעשה ברבי אלעזר. רוצה למיקרופון משם? אביטל? בואי למיקרופון. לא ראו. הייתה ברכה? מה? הייתה ברכה? על מה? על הביצה? אביטל כזה הריטואלית שלי הרבה זמן, אבל הרבה פעם ואהבה. מעשה ברבי אליעזר ורבי יהושע ורבי אליעזר בן עזריה ורבי עקיבא ורבי טרפון שהיו מסופרים ליהודי ברכה. והיו מספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה. עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם, רבותינו, הגיע זמן קריאת שמע של שחרית. אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי שתעבר יציאת מצרים כבלות. רק קדושה במקומה שנאמר, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות, וחכמים אומרים, ימי חייך העולם הזה, כל ימי חייך להביא לימות המשיח. ברוך המקום. ברוך הוא, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל. ברוך הוא, כנגד 4 בנים דיברה תורה. 1 חכם, 1 רשע, 1 תם ו1 לא יודע לשאול. מי קורא חכם? מי קורא חכם מה הוא אומר? מי רוצה לקרוא חכם מה הוא אומר? שי. חכם מה הוא אומר? מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם? אף אתה אמור לו, כי הלכות הפסח אין מפטירים אחר הפסח אפיקומן. רשע, שלמה, קח, תרוויח. רשע אני אקח. רשע מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם? לכם ולא לו. ולפי שהוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר. אף אתה הקהה את שיניו ואמור לו, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים, לי ולא לו. ואילו היה שם, לא היה נגאל. תם, מה הוא אומר? גם כן, חבר'ה, מי שלא רוצה לקרוא זה בסדר, מי שרוצה שירים יד. אבל תמשיך בינתיים. יאללה, אני. שם מעולה אגב. תם, מה הוא אומר? מה זאת ואמרת עליו בחוזק יד הוצאנו אדוני ממצרים מבית עברים. ושאינו יודע לשאול, ושאינו יודע לשאול. את פתח לו שנאמר, והגדת לבנך ביום ההוא לאמור,
בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים. אני ממשיך לקרוא. והגדת. כן. תראי לו ורד, תראי לה. בשולחן הזה כולנו מסובים, כל מי שרוצה לקרוא. זה בסדר. אני מחכה. איפה הגעת? והגעת לבנך. לא, יש לך פה ושאיננו יודע לשאול, הגעת לבניך. היא יוצאת. ורד, מצאת? כן, מה עכשיו? לקרוא את זה, הגעת לבנך יכול מראש חודש. בעבור זה? כן. תני לו לקרוא את זה. לא. לא חשוב, יכול להיות להגדות קצת שונות. זה בסדר. אנחנו לא שומעים. מצה, הדבר היחיד שמותר לזה מצה. אפשר חתיכת מצה? יש מאחורי חבילה שלה. ענת. תודה. שלמה, תביא לי מזלגות בבקשה. אוקיי, ורד, תמשיכי. והיא שעמדה יש? והיא שעמדה לאבותינו בסדר מהפכה מותר. והיא שעמדה לאבותינו שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו שלא אחד בלבד לכלותנו אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. זהו מה ביקש לבן הארמי לעשות ליעקב אביו, שפרעה לא גזר אלא על הזכרים, ולבן ביקש לעקור את הכל שנאמר ארמי עובד אבי וירד מצרימה ויגר שם במטה מען ויהי שם בגוי גדול עצום ורב. שי, תמשיך. וירד מצרימה אנוס על פי הדיבור ויגר שם מלמד שלא ירד להשתקע אלא לגור שם שנאמר ויאמרו אל פרעה לגור בארץ בנו כי אין מרעה לצאן אשר לעבדך כי כבד הרעב בארץ כנען ואתה ישובו נא עבדך בארץ גושן במטה מעט כמו שנאמר ב70 נפש ירדו אבותיך מצרימה ואתה שמך אדוני אלוהיך ככוכבי השמיים לרוב ויהי שם לגוי גדול מלמד שהיו ישראל מצויים שם לגוי גדול ועצום כמו שנאמר ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד ותמלא הארץ אותם ורב כמו שנאמר רבבה כצמח השדה נתתיך ותרבי ותגדלי ותבואי בעדי עדיים שדים נכונו ושערייך צמח ואת ערום ועריה ואעבור עלייך ואראה מתבוססת בדמייך ואומר לך בדמייך חיי ואומר לך בדמייך חיי ויראו אותנו המצרים ויענונו ויתנו עלינו עבודה קשה ויראו אותנו המצרים כמו שנאמר הבה נתחכם עלו פן ירבה וכן והיה כי תקרן המלחמה ונוסף גם הוא על שונאינו ונלחם בנו ועלה מן הארץ ויענונו
כמו שנאמר, וישימו עליו שרי מיסים, למען ענותו בסבלותם, ויבן ערי מסכנות לפרעה את פתאום ואת רעמסס, ויתנו עלינו עבודה קשה. כמו שנאמר, ויעבדו מצרים את בני ישראל בפרך. מגדלים? לא שיש. בנינו להם. אתה רוצה לקרוא? ידידי יקר, אתה? רוצה לקרוא? אתה תמשיך עם התנאים. ונצעק. רגע, איפה אנחנו? ונצעק אל אדוני. ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו, וישמע אדוני את קולנו, וירא את אבינו, ואת עמלנו, ואת לחצנו. ויצחנו אלה... לא, ונצעק. תמשיך, כי אני לא רואה טוב. ונצעק אל אדוני אלוהינו אבותינו כמו שנאמר, ויהי בימים הרבים ההם, וימת מלך מצרים, ויאנחו בני ישראל מן העבודה, ויזדקו, וטל שבעתם אל אלוהים מן העבודה. וישמע אדוני את קולנו. וישמע אדוני את קולנו. כמו שנאמר, וישמע ריבונו של עולם, זה מה שאנחנו רוצים עכשיו. וישמע, שמע אלוהים את נאקתם, וזכור אלוהים את יצחק, עם אברהם, עם יצחק ועם יעקב. אמן. וירא את עוניינו, זו פרישות דרך ארץ, כמו שנאמר. וירא אלוהים את בני ישראל, וידע אלוהים, ואת עמלנו אלו הבנים, כמו שנאמר. כל הבן הילוד היאורה תשליכו, כל הבת תחיון, ואת לחצנו זה הדחק, כמו שנאמר. וגם ראיתי את הלחץ אשר מצרים לוחצים אותם. ויוציאנו אדוני ממצרים ביד חזקה, ובזרוע נטויה, ובמאורע גדול, ובאותות ובמופתים. ריבונו של עולם, תוציא אותנו מעבדות לחירות. מי ממשיך ביוציאנו? מי ממשיך? רגע, אביטל. שי? אביטל? ויוציאנו אדוני ממצרים. יש לכם מזגות? הנה, ביוציאנו. הנה, רבקה. ויוציאנו אדוני ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורא גדול ובאותות ובמופתים. ויוציאנו אדוני ממצרים לא על ידי מלאך ולא על ידי שרף ולא על ידי שליח, אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, שנאמר, ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, והכיתי כל בכור בארץ מצרים, מאדם ועד בהמה, ובכל אלוהי מצרים אעשה שפטים, אני אדוני. אמן. ועברתי בארץ מצרים, אני ולא מלאך, והכיתי כל בכור, אני ולא שרף, ובכל אלוהי מצרים אעשה שפטים, אני ולא שליח, אני אדוני, אני הוא ולא אחר. ביד חזקה זו הדבר, כמו שנאמר, הנה יד אדוני במקנך, אשר בשדה, בסוסים, בחמורים, בגמלים, בבקר ובצאן, דבר כבד מאוד. ובזרוע? זרוע נטויה זו החרב. וחרבו שלופה בידו נטויה על ירושלים. ובמורא גדול לגילוי שכינה, כמו שנאמר, או הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי במסות, באותות ובמופתים ובמלחמה וביד חזקה ובזרוע נטויה ובמוראים גדולים ככל אשר עשה לכם אדוני אלוהיכם במצרים לעיניך. מי ימשיך? עכשיו את הזרוע, זה בסדר, זה בזרוע נטויה. מי ימשיך? ובאותות? ובאותות זה המטה. אני לא. יחד אולי. ובאותות זה המטה. כמו שנאמר, ואת המטה הזה תיקח בידך אשר תעשה בו את האותות. ובמופתים זה אדם, כמו שנאמר. ונתתי מופתים בשמיים ובארץ, דם ואש ותמרות עשן. דבר, תמשיך. אלו 10... לא, דבר אחר ביד חזקה 2, ובזרוע נטויה 2, ובמורא גדול 2, ובאותות 2, ובמופתים 2. אלו 10 המכות, איתי ביחד, אלו 10 המכות שהביא הקדוש ברוך הוא על מצרים, במצרים, ואלו הן דם, לא עלינו, צפרדע, לא עלינו, כינים, לא עלינו, ערוב, לא עלינו, דבר, לא עלינו, שכין, לא עלינו, ברד, לא עלינו, הרבה, לא עלינו, חושך, לא עלינו, מכת בכורות, לא עלינו. רבי יהודה היה נותן בהם סימנים. דצח, עדש,
ואחיו. רבי יוסי הגלילי אומר, מניין אתה אומר שלקו המצרים במצרים 10 מכות, ועל הים לקו 50 מכות. במצרים מה הוא אומר? ויאמרו החרטומים אל פרעה, אצבע אלוהים היא. ועל הים מה הוא אומר? וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים, ויראו העם את אדוני והאמינו בו ובמשה עבדו. כמו כמה לקו באצבע 10 מכות. אמור מעתה, במצרים לקו 10 מכות, ועל הים לקו 50 מכות. אני ממשיך לקרוא. מיטל, שי, ורד והכנופיה כבר התחילו לאכול. רבי אלעזר אומר, בתיאבון, זה בסדר. רבי אלעזר אומר, מניין שכל מכה ומכה שהביא הקדוש ברוך הוא על מצרים במצרים, הייתה של 4 מכות. שנאמר, ישלח בם חרון אפו, עברה וזעם וצרה. משלחת מלאכי רעים. עברה 1, וזעם 2, וצרה 3, משלחת מלאכי רעים 4. אמור מעתה במצרים לקו 40 מכות, ועל הים לקו 200 מכות. רבי עקיבא אומר, מניין שכל מכה ומכה שהביא הקדוש ברוך הוא על מצרים הייתה של 5 מכות, שנאמר, ושלח בהם חרון אפו, עברה וזעם וצרה, משלחת מלאכי רעים, חרון אפו 1, עברה 2, וזעם 3 וצרה 4, משלחת מלאכי רעים 5. אמור מעתה במצרים לקו 50 מכות, ועל הים לקו 250 מכות. כמה מעלות טובות למקום עלינו. אילו הוציאנו ממצרים ולא עשה בהם שפטים דיינו. אילו עשה בהם שפטים ולא עשה באלוהיהם דיינו. די דיינו, די דיינו, די דיינו, דיינו, דיינו. אילו עשה באלוהיהם ולא הרג בכוריהם דיינו. אילו הרג בכוריהם ולא נתן לנו את ממונם דיינו. אילו נתן לנו את ממונם ולא קרא לנו את הים דיינו. אילו קרא לנו את הים ולא העבירנו בתוכו בחרבה דיינו. אילו העבירנו בתוכו בחרבה ולא שיקע צרינו בתוכו דיינו. אילו שיקע צרינו בתוכו ולא סיפק צרכנו במדבר 40 שנה דיינו. אילו סיפק צרכנו במדבר 40 שנה ולא הכילנו את המן דיינו. אילו הכילנו את המן ולא נתן לנו את השבת דיינו. אילו נתן לנו את השבת ולא דיינו. די דיינו, די דיינו, די דיינו, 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 די דיינו, די דיינו, די דיינו, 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 דיינו. אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה דיינו. אילו נתן לנו את התורה ולא הכניסנו לארץ ישראל דיינו. אילו הכניסנו לארץ ישראל ולא נתן לנו את בית הבחירה דיינו. די דיינו, די דיינו, די דיינו, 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 די דיינו, די דיינו, די דיינו, דיינו, דיינו. על אחת כמה וכמה טובה כפולה ומכופלת למקום עלינו שהוציאנו ממצרים ועשה בהם שפטים ועשה באלוהם והרג את בכוריהם ונתן לנו את ממונם. איפה ממונם שהוא נתן לנו? לאן הלך ממונם רבותיי? רק לשכבה קטנה של 4% מהאוכלוסייה הלך ממונם. ריבונו של עולם, מצטער שבאמצע ליל הסדר אני משנה לך את ההגדה. נתת לנו את ממונם. איפה ממונם? תסתכל. בסדר, ריבונו של עולם זה לא אתה, הכל יהיה בסדר, אנחנו יודעים. ושיקע צרינו בתוכו, וסיפק צורכנו במדבר 40 שנה, והכילנו את המן, ונתן לנו את השבת, וקרבנו לפני הר סיני, ונתן לנו את התורה, והכניסנו לארץ ישראל, ובנה לנו את בית הבחירה, לכפר על כל עוונותינו. מי קורא את רבן גמליאל? הנה הקורא. רבי גמליאל היה אומר, כל מי שלא אמר 3 דברים אלו בפסח, לא יצא ידי חובתו, ואלו הן
פסח, מצה ומרור. ובהם גם ליה כניקול. כל מיני... פסח, למטה, את יורדת שתי שורות, את רואה? כן, אני לא רואה טוב את הכלל. פסח. פסח שהיו אבותינו אוכלים בזמן שבית המקדש קיים. על שום מה? על שום שפסח הקדוש ברוך הוא שפסח הקדוש ברוך הוא על בתי אבותינו במצרים, שנאמר ואמרתי זבח פסח הוא לאדוני, אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים בגנפו את מצרים, ואת בתינו הציל ועיקר העם והשתחוו. אמונים. ואכול שבת לאל וטובחו טבח, ואמרתם זבח פסח אולי ולאדוני. והרימו כל שירים, שמחו בליל שמורים, על מצות ומירורים, אכלו ושתו ינאי. ראשון לכל ראשונים על ידי ציר אימונים, מיר כל המענים, הציל את כל המוני. מצה זו שאנו אוכלים על שום מה? על שום שלא הספיק פצקם של אבותינו להחמיץ, עד שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא גאלם, שנאמר ויופו את הבצק אשר הוציאו ממצרים עוגות מצות, כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים ולא יכלו להתמהמה, וגם צידה לא עשו להם. מי קוראת מרור? טוב, אתם אוכלים, אני אמשיך. מרור זה שאנו אוכלים על שום מה? על שום שמררו המצרים את חיי אבותינו במצרים, שנאמר והם מררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה, את כל עבודתם אשר עבדו בהם בברך. בכל דור ודור, תמשיכי. בכל דור ודור חייב אדם להראות את עצמו, כאילו הוא יצא ממצרים, שנאמר והגעת למנחה ביום ההוא לאמור. בעבור זה עשה אדוני לבצאתים מצרים, שלא את אבותינו בלבד גאל הקדוש ברוך הוא אלא אף אותנו גאל עמהם, שנאמר ואותנו הוציא משם, למען נביא אותנו לתת לנו את הארץ אשר נשבע לאבותינו. להגביה כוס, כוס נוספת של יין, רבותיי. להגביה כוס נוספת של יין. לפיכך אנחנו חייבים להודות, להלל, לשבח, לפאר, מורמים, להדר, לברך, להעלה ולקלש אפשר עוד יין שמה? ולנו את כל הניסים האלה הוציאנו מעבדות לחירות, מיגון לשמחה והבל ליום טוב, ומהפעלה לאור גדול, ומשעבוד לגאולה, ומשעבוד לגאולה, ומשעבוד לגאולה, ונאמר לפניו שירה חדשה, הללויה. מ-9 ו-10 יפתחו שערי שמיים ונצא משעבוד לגאולה, משעבוד לגאולה. שיתהפך הכל לטובה. הללויה, שנייה, פעם שלישית. יאללה, בוא נשאיר. הללויה, הללויה, בציר צלעי שמיים. כל הנשמה הללויה? שי. הללויה? הללויה, הללויה בני אדוני. קוראים. הללויה את שם אדוני. יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. ממזרח שמש עד מבואו, מהולל שם אדוני. רם על כל גויים, אדוני, על השמיים כבודו. מי כאדוני אלוהינו, המגביהי לשבת, המשפילי לראות בשמיים ובארץ, מקימי מעפר דל, מאשפות ירים אביון, ויושיבים נדיבים עם נדיבי עמו, מושיבי עקרת הבית, הם הבנים, שמחה, הללויה. הללויה. בצאת ישראל ממצרים, את יעקב מעם לא עז, בצאת ישראל ממצרים, את יעקב מעם לא עז, הייתה יהודה לקודשו, ישראל מעם שלותם, הים רעב הירדן ייסור באשדוד, הערים עקדו באלים, גבעות תבני צאן. תמשיך לסור עם התופים, תמשיכי, תני לי קצב ואני אקריא בקצב, תני לי. הערים עקדו כאלים,
כבני צאן. מה לך הים כי תנוס, הירדן תסוב לאחור. מהרים תרקדו כלים, גבעות כבני צאן. ולפני אדון חול ארץ, ולפני אלוהי יעקב, ההופכי הצור אגם מים, חלמיש למעיינו מים. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר יעלנו ונגאל את אבותינו ממצרים, והגיענו הלילה הזה לאכול בו מצה ומרור. תמשיך עם הטובים. ניתן שהטובים האלה גם כן יפתחו שערי שמיים. כן, כן, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, יגיענו עם מועדים ורגעים אחרים הבאים לקראתנו, לשלום, לשלום, לשלום. שמחים בבניין עירך וששים בעבודתך, נאכל שם מן הזבחים ומן הפסחים אשר יגיע דמם על קיר מזבחך. ברצון ונודה לך. איזה טיפוף יש לי פה, איזה טיפוף. שיר חדש, שיר חדש, שיר חדש על גאולתנו ועל גדות נפשנו. ברוך אתה אדוני גואל ישראל. וואו, לא ידעתי שאת מוציאה את זה ממני. שי? גדול. ומי ייתן שאלה לסדר הזה, המיוחד הזה, תמשיכי, היפה הזה, באמת, שאלה לסדר הזה יתפשט, הרוח שלו, האהבה שלו, יתפשט ותרבה אהבה בעם ישראל, ותמעיט בשנאת אחים, וזה יהיה הפתרון שלנו, הרבה אהבה, הרבה פרגון, הרבה אחדות היא אמרה, הרבה אמונה, הרבה אהבה, הרבה אהבה, הרבה אלוהים, הרבה אלוהים. הרבה אלוהים. זהו. תיקח גיטרה גם. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. מה שאומרים פה שעכשיו שתים כוס שלי. אצלך בהגדה. בפסח אפשר להרבות, לא להחסיר. כל המרבה, הרי זה משובח. רגע, אפשר לעשות ברכה אישית משלי בכוס השני? כן, מה משלי, כן. זה שני? מה שאת רוצה, כל אחד יכול לברך מה שאתה רוצה. חבר'ה, ברוך אתה אדוני, ששנה הבאה כל אלו שמפקירים את האנשים פה יהיו במקומם וידעו מה זה סבל, להיות מחוסר דיור, ואני. אמן. יפה. לא, הלוואי שאנחנו נהיה במקום טוב. כן. זה מה שהכי חשוב, לא שהם יהיו במקום רע, שאנחנו נהיה במקום נזכור טוב. את אח שלנו, יונתן פולארד, שפעלנו רבות למען שחרורו, ועדיין פועלים רבות הרבה חברים שלנו, אבל הוא עדיין לא יצא מעבדות וחירות, ועדיין בהתעקשות מטופשת, בפרינציפ, הוא נשאר שם למרות שכבר אני חושב 28 שנים הוא שם. אז מי ייתן שיונתן פולארד יזכה קודם כל לחירות אמיתית, להגיע למשפחתו ולעם שלו וריבונו של עולם. הרי ידוע שכל המבקש על חברו נענה תחילה. אנחנו מבקשים על אחינו יונתן פולארד. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים. ריבונו של עולם איפה הלכת? לתחילת הסידור? מקביעים את המצות ומברכים. נראה לי חזרת אחורה בטעות. הנני מוכן ומזומן לקיים מצוות אכילת מצה. מוציא מצה. ועכשיו רק אוכלים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלכו אלוהים המוציא לך מן אורס. בתיאבון חברים. תיאבון. תיאבון לכולם. עכשיו